טוב, אז היי לכולם, אני באמת דנה, ואני עובדת בסטארט-אפ בשם אוליטיקס, אנחנו סטארט-אפ בתחום ההלטקר, ומה שאנחנו עושים זה, יש לנו שעונים חכמים, כמו זה שנמצא עליי פה, ואנחנו מנטרים אנשים מבוגרים בבתי אבות, באמצעות השעונים החכמים האלה, ואנחנו מנסים לזהות אם מישהו נפל, התייבש, לא מרגיש טוב, זה המוצרים העיקריים שלנו ויש עוד כל מיני דברים מגניבים. אז ככה המערכת שלנו נראית, אתם יכולים לראות שמהשעון זורמים כל מיני מדדי תאוצה והארט רייט ועוד כל מיני סיגנלים אחרים, זורמים אל הגייטווי שלנו, שזה הטלפון האישי של הבן אדם. משם הנתונים זורמים אל הקלאוד, אנחנו צוות הדאטה סיינס שולף את הנתונים האלה ובעזרתם בונים כל מיני אלגוריתמים מגניבים שתיארתי מקודם, שמזהים כל מיני מצבי חירום. ברגע שאיזשהו אירוע מזוהה, האירוע נשלח חזרה לענן מהאלגוריתמים ומענן לטאבלט או לטלפון שנמצא אצל הצוות בבית אבות, בכל מיני חדרי חירום שלהם, בקבלה, עליהם, על הפלאפון האישי שלהם, וככה עם אחים ואחיות שמסתובבים בבית אבות, אם קורה משהו, הם מקבלים התראה ישר לטלפון והולכים לבן אדם המדובר ובודקים מה שלמו. עוזרים לו לקום במידה שהוא נפל ועונים על כל הצרכים שלו. אז הסיפור שלי היום מתחיל באירוע שקרה בוקר אחד. ה-VP R&D שלי בא אליי ואומר לי, שמי, יש לנו בעיה, הלקוח לפני חתימת חוזה, ביקש שנספק לו איזשהו מנגנון של לחצן מצוקה. למה? כי כרגע לדיירים בבית האבות יש איזשהו לחצן מצוקה בחדר, אמנם הם לא יכולים להזיז אותו מהקיר, אבל בגלל שאנחנו מכשיר של לובשים, הם מצפים שנדאג לאיזשהו מנגנון של מצוקה. זה טוב ויפה שהאלגוריתמים שלכם עובדים יופי, אבל בשביל שהחבר'ה שלנו ירגישו בטוחים, אנחנו גם רוצים שיהיה להם איזשהו אפשרות לקרוא לנו במקרה חירום. אז מעולה, כי במקרה על השעון שאני לובשת, עונדת, יש לחצן כזה, הבעיה איתו זה שברגע שלוחצים עליו לא קורה כלום. חוץ מאיזשהו רטט קצר של חצי שנייה. כן, זה ממש כמו שעץ נופל ביער, ואף אחד לא שם כדי לשמוע, אנחנו לא יודעים אם הוא באמת השמיע כל חוותה. אז זו הבעיה שהתמודדנו איתה. ואז התחלנו לחשוב, אוקיי, מה עושים? כמובן שהתחלנו ללחוץ על הספקי שעון שלנו, שזה חברה שעובדת עם גרמין. גרמין הם לא הספקים שלנו, אלא חברה שקונה מהם את השעונים. והתחלנו ללחוץ עליהם שמהר מהר יסדרו לנו איזשהו פתרון. הם לא הצליחו בגלל שלהם לא היה את ה-SDK לכפתור מגרמין, ולא הייתה להם שום גישה ללחצן המצוקה הזה. אז התחלנו לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות. אז אחד הדברים שחשבנו עליהם זה לצרף למוצר שלנו איזושהי שרשרת עם לחצן מצוקה. הבעיה עם הפתרון הזה כמובן זה שעכשיו מדובר באנשים מבוגרים ומצב חירום, אז איך הם ידעו איפה ללחוץ, על השעון, על שרשרת, פאניקה שלמה. בצורים גם כפתור גדול. כן, גם כפתור גדול, כן, כל הבעיות האלה. ופתרון אחר שחשבנו עליו, שהוא ממש ממש אהבנו את הרעיון, כן? היה ממש מגניב, מימשנו איזשהו פאטרן של תפיחה על גבי הצג. ממנו אנחנו יודעים שאנחנו מקבלים סיגנלים, אז עכשיו אמרנו יופי, נלמד אותם לטפוח על גבי השעון 10 פעמים, וזה מה שיגרום להזעקה להיות מופעלת בטלפון והעזרה בדרך. אז הלקוחות כזה פחות התלהבו מאיתנו. וקיבלתם פה שרמפור מהאצ'בר. רגע, אני תכף אגיע לזה. אז הלקוחות פחות התלהבו פשוט מהעניין שמדובר שוב באנשים מבוגרים ולך תלמד אותם לספור עכשיו עד 10, וגם לי זה ממש קשה כי אוקיי, אני בלחץ ואיך אני סופרת עכשיו עד 10 ומזעיקה עזרה. אז באמת נשארנו עם אותה בעיה. וזה העיקר של הסיפור שלי פה.
בוקר אחד, ה-VPRND שלי מגיע אליי ואומר לי, שומע דנה נכון, כל הפתרונות שחשבנו עליהם וזה, אנחנו עדיין בבעיה, עדיין אין SDK, אין לנו דרך לחבר בין החומרה לתוכנה, אז מה את אומרת שתנסי לעשות איזשהו פתרון דאטה סייאנס באמצעות, ולזהות את הרטט של הכפתור? כן, התגובה שלי הייתה כזה הלם, אני אומרת לו, רגע, אתה לא מתכוון שאני אזהה את הסיגנלים של מדדי התאוצה שחוזרים מהשעון וזורמים שאר הדאטה, נכון? זאת אומרת, כן, זה בדיוק מה שאני מתכוון. ואני כזה, טוב, זה לא ממש, אתה יודע, בעיה של דאטה סיינס, כאילו, בחיים שלי לא עשיתי דבר כזה, זה בעיה של תוכנה, לחבר תוכנה לחומרה. אז הוא אומר לי, כן, אני יודע, ברור, אנחנו נמשיך ללחוץ על ספקי השעון שלנו, ונפעיל עליהם עוד ועוד ועוד לחץ, אבל בינתיים את הצ'אנס הכי טוב שלנו, אז מה את אומרת? אנחנו, הלקוחות שלנו בונים עלינו. אז אמרתי, טוב, אם אתה מנסח את זה ככה, אז בסדר, ניתן לזה צ'אנס. אני רוצה להראות לכם קצת איך הדאטה שלנו נראה, בעצם המדדי תאוצה שמגיעים מהשעון. אז זו דוגמה אחת, אתם יכולים לראות שהפיקים הקטנים, הקופצניים, זה מאוד קשה להתמקד בחצי שנייה שבה לחיצת הכפתור קטנה, וכל מיני תנודות המוזרות שאתם רואים בדאטה. יש כאן עוד דוגמאות כאלה של כל מיני לחיצות, ואתם רואים שזה נראה די שונה. זה תלוי איך היד נמצאת, אם העליתי אותה בשביל ללחוץ, אם היא מונחת על השולחן, אם נפלתי באיזה אוריינטציה, זה משפיע על איזה ממדדי התאוצה, באיזה מהצירים, אני אראה בכלל את הסיגנל. וככה נראים הדוגמאות השליליות שלי. אז כאן זה ממש פשוט, נכון? זה נורא קל להבדיל בין בין הדוגמה השלילית לדוגמה החיובית, כי זה בסך הכל יד שנחה על השולחן ולא קורה כלום. אין לחיטה, אין שום דבר, נורא פשוט. הבעיה היא עם דוגמאות שנראות קצת פחות שליליות, זאת אומרת, יכולות להיות דומות קצת ללחיצת כפתור. ועכשיו הבעיה היא להבדיל ביניהן לבין הסט החיובי שלי. אז הנה עוד כמה דוגמאות. ואמרתי, טוב, ניסיתי איזשהו rule base פשוט, ראיתי שזה לא עובד לי, שזה הדאטה מגוון יותר. אמרתי, מה עכשיו? נתנו לי כמה ימים, שבוע, לעשות את כל הפרויקט הזה, לראות מה יקרה. אז בהתחלה היה לי נורא קשה לתייג את החצי שנייה, ולאסוף הרבה דוגמאות. אספתי כמה מאות של לחיצות כפתור שלנו, של הצוות במשרד, לוחץ בכל מיני זוויות ושכיבה בהליכה לא יודעת, זינוק וכל מיני דברים כאלה. אבל היו לי רק כמה מאות דוגמאות וכמה אלפים של דוגמאות חיוביות, והדרך שבה החלטתי להגביר את הדאטה שלי זה על ידי חלונה. אמרתי, טוב, בחצי שנייה הזאת זה בעצם נורא קשה לתפוס, אבל מספיק שאני אתפוס את אחת החלונות מלחיצת הכפתור, אחד החלונות, תופעל להזעקה והעזרה בדרך. בגלל ששוב מדובר בפרויקט עם ממש מעט זמן, החלטתי להתחיל ממודל מאוד מאוד פשוט, כי אני בתור דאטה סיינטיסטית שואפת למודל בהתחלה כמה שיותר פשוט, יש לי מעט דאטה, וגם סיבה נוספת היא ש... הייתה לי סיבה טובה לחשוב שהפיקים של המדדי תאוצה זה יהיה להם איזושהי קורולציה, איזשהו בעצם קומבינציה לינארית שתחזה לי את האוטקאם ברמה מספיק סבירה. נשמע די הגיוני שהגבעים של המדדי תאוצה זה מה שחוזה האם הייתה לחיצת כפתור או לא. אמרתי, נשאר עם מודל לינארי בתור התחלה, והסיבה המרכזית שהלכתי למודל כל כך פשוט זה שבלוגיסטיק רגרשן אני יכולה פשוט לחלץ את המקדמים של המשתנים שלי ולממש את האלגוריתם בכל מקום. זאת אומרת, אני כשנתנו לי את הפרויקט הזה לא היה לי מושג אם אנחנו בסוף נחליט שהוא יושב על השעון שיש בו כוח חישובי יחסית קטן, אם הוא יושב על הטלפון או כמו הרבה אלגוריתמים אחרים שלנו על גבי השרת. אז הלכתי על לוגיסטיק רגרשן מהסיבות הבאות. אז עכשיו, בגלל שסיפרתי לכם שהגברתי את הדוגמאות שלי, נוצרה לי איזושהי בעיה. הבנתי שאם אני הולכת לשיטה הרגילה,
של פשוט לחלק את הדאטה בצורה רנדומטית בין טריינינג לוולידיישן. אני אזהם בסיכוי מאוד סביר, אני אזהם את הוולידיישן סט שלי בגלל שהדוגמאות מאותה לחיצה הן נורא נורא דומות אחת לשנייה, אז מה עשיתי בזה? כאילו אני אחלק את, כמה דוגמאות ששייכות לאותה לחיצה ועכשיו ברור שאני אזהה את זה טוב, זה אוברפיטינג. אז חשבתי שאני צריכה בעצם בתהליך של קרוס ולידציה שלי לשמור את הדוגמאות נפרדות, לדאוג שכל הדוגמאות ששייכות לאותה לחיצה, לאותו אירוע, יהיו תמיד באותו סט, או בטריינינג או בוולידיישן, בתהליך של הקרוס ולידיישן שאני עושה. איך אני דואגת לזה? אז נגיד, ויש לי בסך הכל בשביל המחשה, שתי לחיצות כפתור, אתם רואים פה בסגול ובוורוד, ושני אירועים שהם לא לחיצות כפתור, ומכל אחד מהם, לשם הפשטות, הגברתי רק שלוש פעמים. בעצם כל במקום 10, אז עכשיו אני מדברת על 3 דוגמאות. אז מה קורה עכשיו? בפיצול של קרוס ולידיישן אפשרי, הדוגמאות הסגולות והכתומות הגיעו ביחד לטריינינג סט שלי, והוורודות והירוקות לוולידיישן סט שלי. אם נגיד אני עושה שני פולד קרוס ולידיישן, אז זה מה שהיה קודם טריין עכשיו יהיה טסט, ומה ש... יהיה ולידיישן, ומה שהיה ולידיישן יהיה עכשיו טסט. אז ככה פתרתי את הבעיה הזאת. זה הקוד בפייתון שעושה את זה, כי אנחנו פה אנשי פייתון. ולתוצאות. אז הדרך שבה החלטתי למדוד כמה האלגוריתם שלי טוב, ואיך לבחור את האלגוריתם הטוב ביותר, היה באמצעות מטריקה שנקראת F1 score, למי שלא מכיר, זה הנוסחה. והסיבה שאני נורא נורא אוהבת להשתמש ב-F1 score בסוג הזה של הבעיות, זה שאני מזכירה לכם שכאילו כל הזמן, נגיד בזמן שאני מדברת אתכם, כל הזמן בשנייה זורמים 25 דוגמאות כאלה, אני מקבלת 25 סיגנלים. זה אומר שכל רוב הדאטה שלי, ממש רוב רובו, הוא שלילי. ולכן כמה אני טובה על ה... על לזהות את הדאטה השלילי, זה פחות מעניין אותי כמה אני טובה ב-true negatives שלי. כי רובם באמת לא בעיה, אין בעיה להבדיל בינם לבין הקלאס החיובי שלי. מה שכן מעניין אותי זה ה-true positives שלי, ה-false positives וה-false negatives. ואם אני ככה, אם אתם פותחים את המשוואה, אתם יכולים להוכיח את זה לעצמכם בבית. מתקבלת משוואה שמייצגת בדיוק את זה, היא קצת מתעלמת מה... true negatives ושמה את המדדים שמעניינים אותי שם. אז אלה התוצאות הראשוניות שקיבלתי. כמו שאתם יכולים לראות, אם אתם ככה עושים חישוב מהיר באחוזים, ה-true positive rate שלי, הריקול של הקלאס החיובי, הוא 96%, וזה פחות בעיה בגלל שמה שהסברתי מקודם, בגלל שגברתי את הדוגמאות, אז יש לי על כל לחיצה 10, אז מספיק שרק אחת תזוהה. אני לא שמתי פה את התוצאות, אבל ה-true positive rate הוא הרבה יותר גבוה בגלל הדבר הזה. ובנוסף, זה איזשהו פידבק מיידי ליוזר, נכון? אם הוא לוחץ, האזעקה לא מופעלת, אז הוא ממשיך ללחוץ עד שהאזעקה מופעלת. אז זה תוצאות שכזה יכולתי לחיות איתן מבחינת הקלאס החיובי שלי. הבעיה שבקלאס השלילי שלי, ה-false positive rate, שלי מדובר ב-12%, שבתור ביולוגית, מישהי שבאה תמיד ממקומות של הלטקר, אמרתי לעצמי, טוב, זה אחלה תוצאות, כן? כאילו, אני תמיד רוצה F-score של 0.83, זה מעולה. העניין הוא שבתחום הזה לא כל כך, כי עשיתי חישוב, ומה שזה אומר, ב-25 הרץ, זה שיהיו לי 180 פרדיקציות שגויות בכל דקה עבור כל יוזר. וזה קצת בעיה לשלוח את הצוות לבדוק 180 פעם מה קורה עם האנשים ולגלות שזה התראות שם. בפועל המציאות היא בעצם רק אם אני ממש ממש מתאמצת לייצר אותם, קוראים לי, אני יכולה להגיע ל-4 false positives בדקה, והסיבה היא שהדאטה שאני התאמנתי עליו הוא לא משקף באמת את העולם האמיתי, כי אני נחשפתי לדוגמאות שהן בעיקר קשות להבחנה, ורוב הדאטה אין בעיה להפריד בין שלילי לחיובי. ואיך אני יודעת את זה? איך אני יודעת שהמצב לא היה כל כך נורא? חילצתי את המשוואה, את הפרמטרים של המשוואה הלוגיסטית,
כתבתי קוד בפייתון ונתתי ל-VPRND לתרגם את זה לג'אווה, תרגמתי אפילו בשבילו, ומימשנו את זה ביחד באפליקציה שלנו על גבי הטלפון, כדי שאני אראה איזה פידבק מיידי, מה קורה. כל כמה זמן יש לי, צצה לי התראה שגויה, התראית שם. אז בגלל שכולנו פה מתכנתי פייתון, פשוט אפשר לדלג על הקוד הזה, ולהגיע לחלק הבאמת מעניין לדעתי בכל אופן, זה שברגע שהמשוואה ישבה על גבי האפליקציה, הבנתי משהו אחד. אמרתי לעצמי, טוב, מגניב, הרי יש לי עוד כמה ימים לפרויקט, ועכשיו איך אני רוצה, איך אני הולכת לשפר את, את המודל שלי, אם אין לי דרך מהירה לאסוף דאטה. אז חשבתי על דרך מהירה לאסוף דאטה. קראתי לזה אונליין טאגינג. מה זה אומר? באתי למתן, המתכנת מובייל שלנו, ואמרתי לו, מתן, תיצור לי בבקשה כפתור כזה. שמה שהוא עושה זה שברגע שקורית לחיצה, אני יכולה לקחת את הטלפון ולאשר, ללחוץ על קונפרם על גבי הטלפון, ולהגיד, זו באמת הייתה לחיצה. בזמן, גם אני כותבת לי בצד את הזמנים, למקרה שמדובר בפולס נגטיב שבטעות התפלק, מאוד מאוד נדיר, אבל קורה. אז אני גם כותבת להטמיע את הזמנים בצד כשקורות לחיצות. עכשיו, בזמן שאני מדברת איתכם ועונד את השעון, זורם מלא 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 דאטה שהוא שלילי. ובגלל שאני לא מאשרת אותו, אוקיי? אני לא אומרת זה בעצם דאטה חיובי, אז הוא מתויג אוטומטית מאחורי הקלעי כדאטה שלילי. וזה מה שאפשר לי לאסוף המון המון דוגמאות, פשוט מלא לעשות כלום, פשוט מנגיד לדבר איתכם פה. עוד רעיון שהיה לי, בגלל שכבר המשוואה של האלגוריתם ממומשת על גבי הטלפון, זה שעכשיו אם אני מוסיפה עוד משוואה אחת קטנה, שכל מה שהיא עושה זה להתקן את הנגזרות של הפרמטרים של המשוואה הלוגיסטית, נוצר לי אלגוריתם אונליין לרנינג, ולא סתם אונליין לרנינג, אלא פרסונליזד אונליין לרנינג. זאת אומרת שמספיק שנגיד אני עכשיו באה לבית אבות, שמה לאיזשהו בן אדם מבוגר את השעון על היד, ואני אומרת לו, אוקיי, תתחיל ללחוץ, תתחיל להסתובב, אני מתעדת את זה שהוא לחץ, עושה קונפרם על ידי האפליקציה, ומספיקות 5 דקות שהוא מסתובב איתם בכל מיני מצבים, הולך, יושב, אוכל ועוד, כדי שהאלגוריתם יקלל את עצמו ספציפית מותאם לאדם שעונד את השעון. אז ראיתי שהפרויקט הזה הפך למשהו מגניב, וככה מאוד שמחה, החלטתי לנצל את הסוף שבוע כדי ללכת לתייג דאטה עם סבתא שלי. וסבתא שלי ככה מאוד התגייסה למשימה, כי כמובן, כאילו, איך לא, לנכדה האהובה שלה. ורציתי לראות איך היא לוחצת בעצם על הכפתור, על הלחצן מצוקה, לראות שזה באמת אפשרי עבור אנשים מבוגרים. ובאמת הצלחנו לתייג מאות דוגמאות חיוביות. ובזמן הזה שתייגנו, בזמן שהיא אכלה, הייתי אצלה כמה שעות והיא אכלה וראתה טלוויזיה ובישלה ונקטה ועוד כל מיני דברים שסבתות עושות. כל הזמן הזה הדאטה השלילי תויג מאחורי הקלעים באופן אוטומטי, כי לא תייגתי אותו כדאטה חיובי. אז מה אתם חושבים? זה הצליח הדבר הזה? אז כן, התוצאות השתפרו, זה אני לחצתי על הכפתור, זה התראה, אבל זה לא הפתרון שלי. הפתרון שלי נגנז, כי בסופו של דבר, אחרי השבוע שעבדתי על הפרויקט הזה, הצלחנו לגרום לספקי שעון שלנו, כן, לספק לנו SDK סוף סוף. אז לצערי זה לא הפתרון שלי שבפרודקשן, אבל לא נורא. השגנו את המטרה שלנו וחתמנו עם הלקוח. וסתם ככה כמסר כללי ולא יודעת, קצת שיתוף של מה אני לקחתי מהפרויקט הזה, זה שבאמת ככה אם נותנים לך לימונים תעשה מהם לימונדה. אז אני בתור מישהי שהייתה רק מספר חודשים בחברה, יצא לי להכיר את הקליינט סייד של החברה, בעצם ממש למדתי על המוצר ואיך כל המערכת עובדת דרך הפרויקט הזה. התנסיתי בגרופ קרוס ולידיישן, יצרתי אלגוריתם אונליין טאגינג ופרסונלייזד אונליין לרנינג, והדבר הכי מגניב שיצא לי פה זה לספר לכם על הפרויקט המצחיק הזה. אז זהו, תודה רבה. סיימתי מוקדם, יש למישהו שאלות?
איך סבתא מרגישה? סבתא מצוין, תודה. יש לה את השעון עליה. אני עוקבת אחריה ככה, כמו האח הגדול, כל בוקר, כל זה. אני אומרת לה, אני אפסיק להתקשר אלייך עכשיו, שאני יכולה לראות פשוט שאת חיה דרך הדופק. כן? יש דייטה זמין לדברים כאלה, כלומר, דייטה שכבר נעשה. האמת שאנחנו לא מכירים, יש לנו מתחרים, אבל ממה שאני יודעת, אנחנו ככה הכי מתקדמים בתחום. אז אני לא מכירה דייטה סט שממש אפשר להתאמן עליהם. זה גם דייטה עם מידע אישי, אז כאילו אנשים פחות מעלים את הדברים האלה. אם עכשיו יש לך כפתור, אז את יכולה לעשות תיוג מושלם, כאילו בעצם. כן, לגמרי, ברור. אז בגלל זה הפרויקט שלי נגנז, ברור, עובד בפרודקשן, אבל... אתה מתחל לחזות מתי תהיה לחיצה זאת אומרת? נכון. אוקיי, תודה רבה.